שלום רב לא אוהב תורתך ואין למה מכשול. הרמב״ם, משנה תורה, ספר קדושה, הלכות שחיטה, פרק שמיני. חסרה כיצד? אמרנו ברשימת הטרפות שיש גם טרפה לא רק שנקובה אלא שחסרה. מה פירוש חסרה? שני איברים הם שאם חסר מעניינם טרפה. הטרפה של חסרה נוגעת רק לשני איברים. ואלו הן, הריאה והרגליים. נתחיל בתיאור הריאה. חמש אונות יש לה לריאה כשיתלה אותם אדם בידו, ופני הריאה כנגד פניו. כשהבהמה תלויה ברגלי האחוריות, וראשה כלפי מטה, והחזה שלה עומד למול העומד, ימין הבהמה מול ימין האדם. בשלב הזה אפשר לראות בריאה, חמש אונות, אונות הם חלקים קטנים, כמו אוזניים, אודן בארמית, אוזן קטנה. חמש אונות, שלושה מן הימין ושניים מן השמאל. בצד ימין יש שלוש אונות, אוזניים קטנות, ובצד שמאל יש שניים. ובצד ימין ממנה, כמו אוזן קטנה, ואינה בצד האונות, ויש לה כמו כיס בפני עצמה, קרום נפרד, והיא בתוך הכיס, ואוזן זו הקטנה היא נקראת ורדה. השם שלה היא ורדה מפני שהיא דומה לוורד, היא עגולה והצבע שלה ורוד, שלא כמו שאר הריאה. וזה נמצא בקרום שמפריד בין שני חלקי בית החזה. הוורדה הזאת יש לה דין מיוחד, היא אינה מן המניין. מה פירוש? למרות שיש לה דין של ריאה, והיא מנקבה, היא מטריפה. אבל מבחינת מניין של האונות, היא לא נחשבת בספירה. לפיכך, אם לא נמצאת עברת, מותרת, שכך היא דרכה. יש בהמות שתימצא בהם, ויש בהמות לא תימצא בהם. חיסרון של הוורדה, וגם יתרון, כי יתרון זה כחיסרון, הוא לא מטריף, מכיוון שהיא לא נחשבת במניין הריאות. אבל אם היא נקבה, אם נמצאת נקובה, אף על פי שהכיס שלה סותם את הנקב, הרי זו טרפה. למרות שהקרום סותם, היא טרפה, כי היא חלק מהריאה. אם היא לא נמצאת בכלל, היא לא מטריפה, כי זה לא נקרא חסר, או אם יש שתיים. אבל אם היא נמצאת והיא נקובה, היא מטריפה את הבהמה. זאת שיטת הרמב״ם ביחס לוורדה. יש חולקים, רש"י והמאירי, המאירי אומר שוורדה חסרה, אסורה, רש"י גם אומר שהם יהיו שתי ורדות, גם היא טרפה. פסיקתו של הרמב״ם היא לפי שיטת הגאונים. המגיד משנה גם מאיר שיש חולקים לגבי ורדה שנקבה וקרום סותם. אבל נסכם מה דעת הרמב״ם. הריאה, הוורדה היא נחשבת חלק מהריאה, ואם היא נקבה היא טרפה אפילו שהקרום סותם אותה. לעומת זאת, אם היא חסרה בכלל או אם היא יתרה, היא לא משפיעה כי היא לא נחשבת מן המניין. ב' חסר מניין האונות ונמצאת אחת מן השמאל במקום שתיים, או שתיים מן הימין במקום שלוש, טרפה. ואם נמצאו בימין שתיים וזאת הוורדה, הרי זו מותרת מפני שהיא משלימה את החסר. כלומר, לפי שיטת הרמב"ם, כל חיסרון במניין האומות בכל אחד מהצדדים מטריף. אבל הוורדה יכולה להשלים את מניין האונות הימניות, כי כל צד נקבע בפני עצמו. אנחנו בודקים את כל צד ימין לבד וצד שמאל לבד, ואם באחד מהם חסר, טרף. ג. נתחלפו האונות ונמצאו שלוש מן השמאל ושתיים מן הימין בלא ורד. או שהייתה ורד עם השלוש מצד שמאל, הרי זו טרפה שהיה חסרה מצד הימין. כיוון שבצד ימין יש שתיים בלי ורד במקום שלוש, זה חסרה. זה שיש מצד שמאל יותר, זה לא משפר את המצב. כיוון שכל צד נידון בפני עצמו, ואם בצד ימין, שהיו צריכים להיות שלוש אונות, יש רק שתיים ואין ורדה, הבהמה טרפה. נתוספו האונות במניינם, יש יותר אונות. אם הייתה אוזן היתרה בצד האונות, או מלפני הריאה, שהוא לעומת הלב, בצד שכלפי החזה, במקום שהריאה עוטפת את הלב, מותרת.
ואם הייתה על גבה שהוא לעומת הצלעות, הרי זו טרפה, שהיתר כחסר, והוא שתהיה כמו עלה של הדס, אבל פחות מזה אינה אוזן ומותרת. כלומר, אם באזור של הגב, בכיוון הצלעות, יש אוזן מיותרת בגודל של עלה של הדס, היא מטריפה. הרדווז דן, האם זה כשהריאה נפוחה או כשהריאה איננו נפוחה, והוא מסיק שמדובר בריאה נפוחה כמו בחיי הבהמה. היי, אוזן, כלומר אונה, שנמצאת דבוקה בחברתה הסמוכה לה, מותרת. ואם נסמכו שלא על הסדר, כגון שנסמכה הראשונה לשלישית, טרפה. אם כן, אם אונה נדבקה לאונה שבצידה, בשיחה זה רקמה של סיבים, הרי היא קשרה. אבל אם היא נסמכה שלא כסדר, ראשונה לשלישית היא טרפה. הלכה ו', נמצאו שתי האונות כאונה אחת, ואינה נראות כשתיים דבוקות. ממש נראות כיחידה אחת, לא כשתיים, אין היכר ביניהם. אם היה ביניהם כמו עלה של הדס, בין בעיקרן, בין באמצען, בין בסופן, כדי שהוא קר שם שתיים דבוקות, מותרת. אם יש רווח בגודל של עלה של הדס, ולמדנו את זה מהשיעור שהזכרנו קודם, בין בהתחלה, בין באמצע, בין בסוף, סוף סוף רואים היכר, זה כמו שתי אונות שנדבקו וזה מוטבים לב, הרי זו חסרה, הוא טרפה, כי זו רק אונה אחת במקום שתיים, או שתיים במקום שלוש, ולכן זה טרפה. נמצאת כולה שתי ארוגות, בכלל לא מחולקת לחלקים הריאה, ואין לה חיתוך אוזניים, טרפה. המפרשים שואלים, הרי זה כל שכן, הרי אמרנו שאם שתי אונות דבוקות, היא טרפה, אז כל שכן, כשכל הריאה שלמה. ישנם תירוצים שונים לזה, אבל כעיקרון יש פה שתי הלכות. שתי אונות שדבוקות עד כדי כך שהן נראות כאחת בלי שום רווח, טרפה. כל הריאה היא נראית שלמה ובכלל לא מחולקת לאונות, טרפה. וכן, אם חסר גוף הריאה, חסר חלק מהריאה. אף על פי שלא נקבע, אין שום חור, רק חסר חלק, הרי זה כמי שחסר מניין האונות וטרפה. לפיכך, אם נמצא ממנה מקום יבש עד שיפרך בציפורן, הרי זה כחסר וטרפה ואפילו היה כלשהו. דבר שהוא יבש, מטריף מדין חסר. כאן עלינו להעיר, שבכל ההלכות האלה שראינו, הרמב״ם הגדיר את הכל מדין חסר. לא מדין ניקב, הוא בכלל לא דיבר על נקב. אבני נזר ביורדיה מנתח בעריכות את השיטות, שיש כאלה שדנים פה מדין נקב, אבל פה אנחנו רואים שהחיסרון הוא לא מדין נקב, אלא הפסול לא מדין נקב, מדין חסר. יש שמקשים, הרי הרמב״ם הסביר שאם הריאה נימוקה והסימפונות קיימים, אז זה קשר. אם כן, מדוע אנחנו רואים פה שכשהריאה חסרה בחלקה, זה טרף. התשובה היא פשוטה, שם כל הריאה קיימת, אלא שנימוקה. אז אם הסימפונות עדיין לא נימוקו, זה טרפה. אבל פה חלק מהריאה חסר, ואז בכל מקרה היא טרפה, בלי קשר לסימפונות. ריאה שנמצאת נפוחה, כמו עיקר חריות של דקל, נפוחה וקשה, כמו שדרה של דקל, אוסרים אותה מספק. שזאת תוספת משונה בגופה, זה לא דבר טבעי לריאה, זה תוספת משונה, ולכן אנחנו מתייחסים לזה כחסרה. שמה התוספת בגוף כחיסרון, כמו שאמרו במניין. נכון, שפה זה לא חיסרון במניין האונות, אבל אולי גם התוספת הזאת נקראת כחיסרון, ולכן היא טרפה. הבהמה, שפחדה ויראה, עד שצמקה הריאה שלה וקרבה להיות יבשה. מתוך הלם או פחד פתאומי, הריאה שלה הצטמקה והתייבשה. אם פחדה בידי שמיים, כגון ששמעה כל רעב, או רעת זיקים וכיוצא בהם, הרי מותרת, היא מותרת. ואם פחדה בידי אדם, כגון ששחטו לפני הבהמה אחרת וכיוצא בזה, הרי זו כחסרה וטרפה.
הפחד מייבש את הריאה, לא תמיד הוא עושה, תלוי אם זה בידי שמיים או בידי אדם. והדבר תלוי בבדיקה. איך היא הבדיקה? כיצד בודקים אותה? מושיבים את הריאה במים מעת לעת, 24 שעות. אם היה זמן הקור, מושיבים אותה במים פושרים, ובכלי שאין המים מתמצים מגבו ונוזלים, כדי שלא ייצאנו ממרה. ואם היה זמן החום, מושיבים אותה במים צונן, ובכלי שהמים מתמצים מגבו כדי שישארו קרים. המטרה שישארו מים פושרים. אם חזרה לבריאתה, הרי זו בידי שהמים ומותרת, זה היה פחד זמני, והיא חוזרת למה שהייתה. ואם לא חזרה, בידי אדם היא, והפחד הזה צימק את הריאה וטרפה. הגמרא דנה על מצב ביניים שהיא נבהלה מחיה. הרמב״ם השמיט את הדין הזה, ולא ברור אם הסיבה היא שהוא משווה את זה לבידי שמיים, או לא, המפרשים נחלקו פה. בהמה שהייתה חסרה רגל מתחילת בריאתה. אנחנו קוראים לשתי הרגליים האחוריות רגליים, שתי הרגליים הקדמיות ידיים. בהמה שהייתה חסרה רגל מתחילת בריאתה, טרפה. וכן, אם הייתה יתרה רגל, שכל היתר כחסר, אבל אם היו לה שלוש ידיים או יד אחת, זאת אומרת קדמיות, מותרת. לפיכך, אם נחתך היד שלה, מותרת. שתי הרגליים האחוריות, אם אחת חסרה, טרפה. שתי הרגליים הקדמיות, אם אחת חסרה או יתרה, כשרה. נחתך הרגל האחורית מן הרקובה, מהברך, הקצה האחרון של עצם הקולית. ולמעלה, טרפה. מן הרקובה ולמטה, מותרת. באיזה הרקובה אמרו? בהרקובה שהיא סוף הירך הסמוך לגוף. כיוון שרגל הבהמה מורכבת משלושה חלקים, הרמב״ן צריך פה להדגיש שזה סוף הירך הסמוך לגוף. נשבר העצם למעלה מן הרקובה. אם יצא כולו או רובו לחוץ, הרי זה כמי שנחתך ונפל וטרפה. אם לא נחתך הרגל, אלא נשבר העצם, אבל אם זה קרה כולו או רובו, מבחינתנו זה כאילו נקטעה הרגל והיא טרפה. ואם היה בשר או האור חופה רוב עוביו ורוב היקפו של העצם שנשבר, הרי זו מותרת, כי העצם מכוסה בבשר ובאור, אפילו שחסר עצם מותרת. ואפילו נפל מקצת העצם שנשבר והלך לו. וגידים הרכים אינם נחשבים כבשר. צריך שיהיה עטוף בבשר או ברוב. אז אם רוב העובי ורוב ההיקף של העצם שנשבר עטוף, זה לא נחשב כאילו נחתך. אבל אם הוא לא עטוף ורובו נשבר, זה כאילו נחתך. צומת הגידין, הן בבהמה ובחיה, למעלה מן העקב, במקום שתולים בו הטבחים הבהמה. צומת הגידים זה מקום מתקבצות הגידים. זה המתרים שמחברים בין השריר לבין העצם. המקום הזה הם שלושה גידים לבנים, אחד עבה ושניים דקים. וממקום שיתחילו והם קשים ולבנים, עד שיסור הלובן ויתחילו להתאדם ולהתרכך, זוהי צומת הגידים. והיא כאורך 16 אצבעות בשור. אם כן, הרמב״ם קובע את מקום צומת הגידים בבהמה, מתאר אותם, אפשר לראות את זה בציורים הנלווים כאן, יש שם הצטברות של שלושה גידים. ומניין גידים אלו ברוף 16 גידים. ברוף ההצטברות היא של 16 גידים. תחילתם מן העיניו שלמטה מאצבע יתרה, עד סוף הרגל שהוא קסקסים קסקסים. העיניו זה בליטה במרכז כף הרגל של העוף, צורתה מזכירה גרגיר של ענבים, משם עד סוף הרגל שהוא קסקסים קסקסים, כל זה נחשב צומת הגידים. הראב"ד משיג על הרמב"ם, ואומר שאי אפשר להחשיב את כל האורך הזה בעוף כצומת הגידים, אלא רק במקום שמקביל לרקובה שבבהמה. והרב"ד אומר שהוא בעצמו מעולם לא הטריף צומת הגידים בעוף יותר מן הדבר הזה.
חלק ממפרשי הרמב״ם מציינים לתשובת הרמב״ם לחכמי פרובינציה, שבה הוא חוזר ואומר שהגרסה הזאת איננה נכונה. הדבר הזה מובא ברדווז, בכסף משנה, בשוט הרשב"א, אבל לא בתשובות הרמב״ם שבידינו. בכל אופן, לפי העדות הזאת שלהם, הרמב״ם חזר בו מהאורך של צומת הגידין בעוף. בהמה, שנחתכו רגליה במקום צומת הגידין, טרפה. ואל תטמא ותאמר, כיצד תחתך למעלה מצומת הגידין והיא מותרת? עד שתחתך למעלה מן הקובה העליונה כמו שבהרנו, ואם תחתך למטה בצומת הגידים אסורה. שאלה פה היא קשה מאוד. הרי הקובה העליונה היא למעלה מצומת הגידים. ואם היא נחתכה מתחת הקובה העליונה, הבהמה כשרה. אז איך ייתכן שנחתכה במקום יותר גבוה היא כשרה? ואם נחתכה למטה ממנו בצומת הגידים, היא טרפה. אומר הרמב״ם, אל תשאל שאלה כזאת. שבטרפות תחתך מכאן ותחיה ומכאן ותמות. אי אפשר להשוות דבר לדבר. ייתכן שהבהמה תחתך במקום אחד ותחיה ומקום אחר ותמות, ולכן לא משווים את הדברים הללו. ולא נאסרה בהמה זו מפני שהיא חתוכת רגל במקום זה. כי חתוכת הרגל נקבעת רק מהקובה ולמעלה. אלא מפני שנחתכו הגידים, שנחתיכתם מכלל הטרפות, כמו שהתבהר. אי אפשר להשוות את הדברים. לגבי חתיכת הרגל, מה שקובע זה הקובה ולמעלה. אבל לגבי צומת הגידים, חיתוך הגידים הוא שמטריף. וכל חיתוך בצומת הגידים מטריף. נטולה כיצד? שלושה איברים הם שאם נטלו טרפה, ואף על פי שהם בהם לא דין נקב ולא דין חסרון. העדרם של האיברים היא טרפה. יש איברים אחרים שההיעדר שלהם זה כמו נקב. אבל פה אפילו שאין בעיה של נקב או חסרון, יש בעיה של נטול. ואלו הם צומת הגידים, שכבר בארנו אותו, הכבד ולחי העליון, הלסת העליונה. כבר בארנו שהבהמה שנחתק רגלה וכן העוף במקום צומת הגידים לא נעשו טרפה אלא מפני שנחתכו הגידים. לפיכך, אם נחתכו הגידים לבדם והרגל קיימת, טרפה. שהרי נטלה צומת הגידים. כבר הסברנו שהטרפה פה זה לא מצד שהרגל נטלה, כי זה מה שקובע זה הקובה ולמעלה, אלא מפני צומת הגידים. ואם נחתך צומת הגידים, היא טרפה. נחתך בבהמה אחד העווה לבדו, מותרת, שהרי נשארו השניים הדקים. נשארו השניים הדקים, מותרת, שהרי אחד העווה גדול משניהם, והרי לא נתלה כל הצומת, אלא מעוטה. צריך שנטל רוב הצומת. נחתך רובו של כל אחד מהם, טרפה. ואין צריך לומר שנחתכו כולם או נתלו כולם. אם נחתך העווה לבדו, אז יש רוב שניים הדקים. אם נחתכו שניים הדקים, יש רוב בגודל, כי העווה הוא רחב משתיהם. אבל אם נחתכו רובם של שלושתם, או כולם, בוודאי שהיא טרפה. ובעוף, אפילו נחתך רובו של אחד מהשישה עשר, טרפה. בעוף זה הרבה יותר חמור, אפילו אחד מהגידים מטריף. ועוף שנשתברו גפיו מותר, כבהמה שנחתכו כנפיה. הכנפיים דינם כדין ידי הבהמה, ולכן הם לא מטריפים. כבד, שנטלה כולה טרפה, גם זה דין נטול. ואם נשתייר ממנה כזית במקום שהיא תלויה בו, במקום החיבור לווריד התחתון, שהוא הסימפון הגדול, וכזית במקום מרה, במקום חיבור המרה אל הכבד, הרי זו מותרת. אם קיימים שני זיתים, חיבור אחד, כפי שהסברנו, לעורק, וחיבור אחד למקום המרה, אז היא כשרה. הרמב״ם בפירוש המשנה מסביר, כזית במקום כיס המרה, וכזית במקום המזרק הגדול, היוצא מן הכבד, אשר ממנו מתפצלים, מברידים בכל הגוף. נדלדלה הכבד. לא נתלה, רק נדלדלה, ועדיין היא מעורה בתרפה שלה, היא נתקה בכמה מקומות במקום חיבורה אל השרפת, מותרת, כי עדיין היא מחוברת. ניטל ממנה מקום שהיא תלויה בו, מקום מרה, אף על פי שהשאר קיים כמות שהוא, טרפה.
אם היא נתקע מהמקום שהיא תלויה בו, דיינו מהחיבור לווריד, או מהמרה, היא טרפה. נשאר בה כזית במקום מרה, וכזית במקום שהיא תלויה בו, כמו שדרשנו קודם. אז לכאורה היינו צריכים להכשיר. אבל היה מפוזר מעט מכאן ומעט מכאן. לא כזית מרכז במקום אחד. או שהיה מרודד, שטוח בשכבה דקה, או שהיה ארוך כרצועה, הרי זה ספק, ויראה לי שהיא אסורה. כי הכבד לא יכול להחלים אם אין לפחות גוש שלם של כזית. לחי העליון שניטל, טרפה. כלומר, הלסת העליונה שניטלה, מטריפה, כי הכל תלוי בה. אבל ניטל התחתון, אם הלסת התחתונה ניטלה, כגון שנגמם עד מקום הסימנים ולא נעקרו, כמובן שאם הסימנים נעקרו טרפה, אבל אם הסימנים לא נעקרו ולסת התחתונה נעקרה, הרי זו מותרת. וכל עבר שנאמר בו אם היה חסר טרפה, כך אם ניטל טרפה. אבל עבר שנאמר בו אם ניטל טרפה, אינה נאסרת אלא אם נחתק אותו עבר. אבל אם נברית חסרה אותו עבר, הרי זו מותרת. שאם לא תאמר כן, נמצא את החסרה והנטולה, אחת היא. וכל עבר שנאמר בו שאם ניטל מותרת, קל וחומר אם חסר מתחילת בריאתה ולא נברא שהיא מותרת. הרמב״ם מסביר פה, הרי למדנו בכללי הטרפות שיש חסרה ויש נטולה. מה ביניהם? מה בין חסרה לבין נטולה? חסרה זה אפילו אם היא נבראה משמיים חסרה. נטלה פירוש שהיא נבראה שלמה ונחתק העבר. אבל אם היא נבראת חסרה את אותו עבר שכתב בובו שנטולה מהטרפה היא מותרת. כיוון שהעבר הזה לא אסור מדין חסרה, והוא לא ניטל. אז צריך להבדיל בין חסרה לבין ניטלה. אבל אם אמרנו שאפילו אם ניטל מותרת, אז כל שכן שהיא חסרה מבריאתה, שהיא מותרת. בהמה שניטלה האום שלה, כלומר הרחם, בית הרחם, והיא בית הרחם, או שניטלו הכליות, הרי זו מותרת. לפיכך אם נבראה בחוליה אחת, או בשלוש כליות, מותרת. וכן אם נקבע כוליה, מותרת. אם כן, הכליות, אפילו שנטולה או חסרה, איננה מטריפה. אף על פי שהכוליה שנטלה או שחסרה מותרת, אם נמצאת קטנה ביותר, והקטינה בדקה עד כפול ובגסה עד כעיניו טריפה, יש פה חידוש, שלמרות שאם לא הייתה בכלל כליה, או שנטלו אותה הבהמה כשרה. אבל אם היא קיימת, אבל היא הצטמקה, או שהבאישה כפי שנראה היא טרפה. אז אם היא הצטמקה עד כפול בבהמה דקה, או עד כעינה בבהמה גסה היא טרפה. וכן אם לקטה הכוליה, הרכיבה, והוא שיעשה ושרה כבשר המת שהבאיש אחר ימים, שאם תוחז במקצתו יתמסמס ויפול, והגיע חולי זה עד הלובן שבתוך הכוליה, הרי זאת טרפה. וכן היא נמצאת בקוליה לך, אף על פי שאינה סמוכה, יש בה מוגלה. או שנמצאו בה מים אחורים או סלוחים, הרי זאת רפה. אבל אם נמצאו בה מים זקים, הרי זו מותרת. אם כן, יש פה דין מיוחד בכליות, שאם היא חסרה זה לא מטריף, אבל אם היא התקטנה מאוד, או שהיא נרכבה, זאת רפה.